השקט בא, להיות חבר. כתבה ריקי זקן. השקט בא, להיות חבר, יורד עם הלילה, כוכבים מפזר. השקט בא, להיות חבר. השקט הגיע להשמיע קולם של כוכבים. וכוכב אחד כל היום שר ורקד, וכוכב אחד ישב וקרא ושקד, כוכב אחד למד. והכוכבים מנצנצים עם בוא השקט, את השקט אוהבים הכוכבים. השקט בא להיות חבר. ורוח שורקת בלי מילים, לילה טוב לך ולי. ירח שר, לילה טוב, כתבה ריקי זקן. ירח אמר, קבה את האור, כבר מאוחר. ירח שר, שיר לילה טוב, ונוסע בין עננים. יש עוד ילד אי שם כמוני, מקשיב לירח שבא ובורח. עוד ילד כמוני אי שם מחפש את הירח בין העננים עד שהוא נרדם. אני ועוד ילד מיוחד מביטים על ירח אחד. ירח אחד שר לילה טוב, ונוסע בין עננים. אי שם הוא פוגש ילדים ישנים. בודק שאף ילד לא מתעורר. בודק שכולם טוב ישנים. שר לילה טוב, ונוסע בין העננים. ציפור לילה, כתבה ריקי זקן. לילה צונח, ממרומים, ציפור מצאה, ענף נוח, נגמר לו ציפור, הכוח. כל היום עפה, עופפה, מחלון לחלון, בתנופה. שרה ושרה, עד שהתעייפה. ציפור מצאה, ענף נוח. ציפור ביקשה מנוח. כל היום הביטה בסנאי מפצח ללא הרף. עולה ויורד בשיא המרץ, רץ ומקפיץ כל העל וכל עציץ. סנאי שמח עם בו ירח, חוזר לעץ שלו, הטוב ונוח.
ככה כל יום. אין פלא ששני אלו כה יפים, כאשר הלילה צונח ממרומים. בלילה ממרומים צונח, לציפור נגמר הכוח. על ענף נוח, מצאה ציפור מנוח. כוכב לילה כתבה ריקי זקן. בשמיים שלילה וכוכבים אוהבים, כל הכוכבים מטיילים בשדה הלילה, וכוכב אחד לא החליטי האם הוא נרדם או נשאר ער יחד איתי. הגעתי עד כוכב והוא גילה שמעט קר לו עכשיו, כיסיתי כוכב בשמיכה שאהב. הגעתי עד כוכב רחוק ולא קשור, וסיפרתי לו באוזן סיפור. תמונה מהיום עם שמיים של תכלת ועצים ירוקים, הצבעתי על הדשא, על להקת התוקים. והנה מגלשה וקרוסלה ורקפת על הסלע, ילדים וחיות. ושמש זורחת לפתע שוקעת על תמונה צונח ערב. וכוכב עייף ולא סגור אם יצליח להקשיב לסוף הסיפור. מפאה כוכב נופלות עיניו, כיסיתי כוכב בשמיכה שאהב. לילה טוב כוכב. פזמון לאור ירח, כתבה ריקי זקן. כוכב של לילה יצא אל החושך, והשקט הכבוי הדליק עקבותיו של כוכב. ובביצה עלה זרקור צרצרים וקרפדות בשני קולות, צפרדעון נותן אתון, והם פוצחים בקול שמח פזמון לאור ירח. כוכב של לילה אמר כעת מאוחר, אבל כשהוא שר הוא מרגיש מאושר. הוא לא יפריע, אף אחד לא ישמע מאום אם ישיר לו בשקט בקול של זמזום, והוא פוצח בקול שמח פזמון לאור ירח. כוכב של לילה מטייל בשמיים של חושך מתגלגל, מנצנץ הלוך ושוב, מצא לו שיר, מצא לו טוב. והשקט הכבוי הדליק עקבותיו של כוכב. כוכב של לילה את השקט גילה בין זמזום למילה, ונרדם.
האם הירח יכול ליפול? כתבה ריקי זקן. לפעמים הירח כל כך קטן, נדמה כאילו הוא נשען על ענן. אחר כך הוא גדל קצת ונדמה שיש לו קולב בקצה והוא תלוי לו בשמיים, מתנדנד. האם הירח יכול ליפול? כוכבים לפעמים נופלים, הם משאירים אחריהם אבק, כמו אבק קסמים, הנושא על גבו משאלה, הישר אל הירח. והירח שומע, וסביבו העילה, כמה משאלות יכול להכיל ירח אחד, אמנם שלם, עגול וגדול. האם הירח יכול ליפול? ומה כשיורד המבול ויש רעם והעננים רועדים בעצמם, הרוח נושבת חזק? מה יהיה עם הירח? מי יחזיק אותו? האם הירח יכול ליפול? את מקומו של הירח איש לא יחליף, לא יחליף דבר, לא את הקיץ ולא את הסתיו. רק אתה ילדי, תתבגר, תטוס לירח, אם תרצה. הירח לא נופל, הוא אחוז לא חזק, בחוט קסם, דק דק, שם, למעלה. פיג'אמה בים, כתבה ריקי זקן. מי לובש פיג'אמה בים? בוודאי הוא האיש המצחיק בעולם. אותו ראו הדגים, התבלבלו, חשבו שלילה, לבשו פיג'אמה, התקרבלו. צחקה השמש לדגים, מה פתאום אינכם רואים, זו איננה שעת הכוכבים. ובכלל אמרו אתם, מי לובש פיג'אמה בים? בוודאי הוא האיש המצחיק בעולם. הדגים הקיצו מתוך הים, הציצו, והאיש עם הפיג'אמה צועד יחף על החול. באו גלים, ביקשו אותו לשאול, כיצד זה ולמה? בחוף הים לובש אותה פיג'אמה. האיש אמר, לא לישון הגעתי, מה פתאום? רק התעוררתי. ואחר כך הוא שתק. המשיך וצעד עם הפיג'אמה על החוף בדממה. כל מי שביקש עוד לשאול למה בחוף הים לובש איש פיג'אמה. תשובה אחת היא לכולם, בוודאי הוא האיש המצחיק בעולם. לחישת הירח, כתבה
ריקי זקן. שו שו שו, תחלי שו שו. שו שו שו, רק תלחשו. שו שו שו, אל תחששו. ורק ירח, צץ לבן כרח, בודק, לא חושש, האם אתה לוחש? לחשן לוחש ירח, בחלון, לישון, הזמן לישון. שו שו שו, תחלי שו שו. שו שו שו, רק תלחשו. לחשן לוחש ירח, טוב טוב, לילה טוב.